ילדים הולכים לנופע שלב, טינק, אתה חושב שדמו את הפעולה. עכשיו אני ב-USA, ארצות הברית. איזה כיף, היום אני עובר לוושינגטון, בטח יהיו שם עוד כל מיני דברים מעניינים, ועד כל מיני ניו יורק. מה עוד בינתיים? יש לי עוד כל מיני דמויות אצלי. אז הם... בואו נראה מה הן בדיוק. מוכנים? יש לנו כאן פופ חדש, פופ שקניתי אתמול, של מיקלאנג'לו מהסדרה צבי הנינג'ה המקורית. ראיתי לא מעט פרקים מהסדרה הזאת, סדרה לא טובה כי טיפה ילדותי, אבל עדיין לא נראה, לא קיים עוד פופ לפי מה שאני יודע של צבי הנינג'ה חוץ מהפופים האלה. אז יש כאן עוד פופ נהדר, אגב זה סרטון משהו כזה על צבי הנינג'ה כי זה בעיקרון שקניתי. פופ הזה נראה לי נהדר ואני אשמח ובקרוב גם אסקור לכם אותו. ומה עוד יש לנו? עכשיו נעבור לדבר הכי מגניב, זה שני דברים, אני רציתי להתקן אתכם. הדבר השני זה משהו כל כך מגניב שאתם תתעלפו. הולי קראפ, קרנג. מה שיש לנו כאן ילדים זה הדמות של קרנג מתוך הסדרה צבי הנינג'ה. לא הסדרה, הסרט, טעות שלי. זה הסרט החדש של צבי הנינג'ה, Out of the Shadows. יש כאן את הדמות של קרנג, והוא כזה... ומי שמכיר את הסדרה המקורית הוא יודע של קרנג היה גוף כזה רובוטי מאוד מאוד גדול, וזה מה שיש לנו כאן בדיוק. קרנג הוא פה, לפי מה שקרנג בסדרה, הוא קיבל גם ביקורות מאוד חיוביות, אני ראיתי. הסרט האחרון נחשב יותר טוב מקודמו. וזה מה שיש לנו. אז בואו נסכם, יש לנו כאן דמות של קרנג ופופ של מיקלאנג'לו, עוד שניים למה שיש, עד שקרו יש גם את הפופ של BFG וגם את הדמות של פין. ובעיקרון זה מגדיל את מה שאתם יכולים לצפות שאני אעשה בערוץ אחרי שאחזור לארץ. ואני גם מקווה להתקל בעוד כל מיני דמויות גם של סטאר וורס, של מרוול, אבל זה נראה בהמשך. עד כאן המופע שאהבתי, כי אתם מקווה שהנהנתם. תעשו לייק אם אהבתם, תרשמו לערוץ. מקווה שנהנתם ונתראה בפרק הבא. תרשמו! ביי.